שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם היום זה איזשהו אפקט נחמד על תמונה. אנחנו נבחר כל פעם אזור אחר בתמונה ואנחנו בעצם נעשה מתיחה. אז בואו נתחיל. יש לדבר הזה מספר שיטות, אני אומר לכם את השיטה הכי פשוטה, באמת היא מתאימה למתחילים. אז קודם כל יש לכם פה כלי שנקרא Selection Tool, אנחנו נבחר אותו ונבחר את האזור הזה בתמונה. לאחר מכן שלושה פקודות, קוטרול T, אני אעשה לו, קוטרול מינוס, והפקודה השלישית שאני אבצע זה פשוט משיכה מהאזור הזה כלפי חוץ. כשאני עשיתי לו קוטרול מינוס אני בעצם רציתי להתרחק כמה שיותר, ואני אעשה אפילו שוב פעם קוטרול מינוס, כדי באמת להתרחק ולאפשר לי למתוח את זה פשוט מעבר לקובץ. לאחר מכן אני מאשר באנטר, אני אעשה לו כאן קוטרול D, קוטרול 0, שתוכלו לראות את המתיחה שבעצם קרתה לי. אז בואו נחזור על הדבר הזה. הפעם האזור הזה, אני אבוא לכאן, נבחר את האזור הזה עם כלי הסלקשן שלי, קוטרול T, כדי לקבל את האפשרות לטרנספורמציה, פה אני אעשה לו כאן קוטרול מינוס, כדי להתרחק מעט, ויהיה לי את החופש עבודה למשוך את זה כמה שיותר למטה. אם היינו מקודם בסטטוס הזה, אנחנו מאוד מוגבלים באזור הזה. אז אני אעשה לו כאן קוטרול מינוס, כדי ליצור איזושהי התרחקות, ואני פשוט מותח כמה שאני יכול, ובסוף אני אומר לו Enter. אותו דבר נעשה את זה גם באזור השמאלי שלנו של התמונה, נבחר את האזור הזה, ואני כבר אעשה מלכתחילה קוטרול מינוס, קוטרול T, וימתח אותו כמה שאפשר לכיוון השמאלי, ובסוף אני אומר לו כאן Enter. קוטרול D כדי לבטל את הבחירה, וזה בעצם מה שרציתי להראות לכם. אפשר לעשות מזה מיליון טריקים, מיליון אפשרויות שונות. תוכלו לבקר באתר שלנו של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, הדרכה פרטית ואישית. יש לכם המון מדריכים, טיפים, טריקים, וכמובן אולי לשקול לימודים של עיצוב גרפי אחד על אחד אונליין מהבית. שיהיה לכם שבוע טוב. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי. להתראות. ביי ביי.